קשיים. מה יכול להשפיע על התהליך הזה? מה יכול בעצם להקשות על הדבר הזה? על מה? על התהליך הזה. אם זה בקליטה, ואם זה באחסון, בזיכרון, או בשליטה. אם שני חושים פועלים יחד. זאת אומרת, אם את מסתכלת ומתרכזת במשהו ואת שומעת משהו אחר, אז זה יכול להפריע לך, נגיד, לראות, או להפך. אם יש לי קשיים מאחד מהחושים, את מדברת? כן, או ששניהם עובדים, או שאת עושה שני דברים במקביל. את שומעת את המוזיקה, ואת מאוד רוצה לשמוע מוזיקה, אבל אז את רואה את חברה שלך עובדת, וזה קוטע לך את השמיעה, ואז... את מדברת על ריכוז ועל קשב. זה דברים שמאוד יכולים להשפיע עלינו. אם אני לוקחת את מה שאת אומרת לרמה אחרת, שעה ביום מאוד משפיע על הריכוז שלנו. אם אני אפגוש אתכם ב9 בבוקר, אתם תהיו הרבה יותר מרוכזים מאשר ב9 בערב. מסכימים איתי? כן. אוקיי. אם גם ברמת העייפות, אתם הרבה יותר עייפים, וגם ברמת הריכוז אתם הרבה פחות מרוכזים. מה עוד יכול להשפיע על התהליך הזה? תחשבו על הדברים הכי פשוטים. מה יכול להשפיע על התהליך הזה? של הריכוז? לא, של הלמידה. מה משפיע על הלמידה? תחשבו עליכם כסטודנטים או כתלמידים, מה משפיע עליכם? אתם באים ללמוד לקראת בחינה? שמישהו מפריע, שיש רעש. שיש רעש, בזרים, פלאפונים, דבר ראשון שאת עייפה. שאת עייפה, שדוריאן אמרה שהמורה ממהר בחומר. תשימו את כל הפלאפונים, תחברו אותם, זה מפריע. אבל זה לא תמיד. כשמתעסקים במשהו אחר, מאבדים את הריכוז. לא, לפעמים, אבל זה יכול. אני מדברת על דברים שיכולים. כשהמורה ממהר בחומר. שרק דברים רעים או דברים טובים? בכלל, משהו שיכול להשפיע. נושא מעניין. אם הנושא מעניין או לא מעניין. אם אני פנוי או לא. אם רבתי עם חבר שלי, בדיוק באותו